יהיה לך כל כך חזק, שזה ישתק אותך שלא תוכל ללכת לעבוד. שלטים ככה, בחדר. כן. ואם תעשי את זה מספיק טוב, את כל כך תרצי חופש, שלא תלכי לאכול, לדוגמה. תגיד, אני רוצה להיות חופשי? אני לא רוצה לאכול. רוצה לאכול בלי לאכול. הוא חושב שיש לו פתרונות יותר טובים. אמרת מלכת... אתה תתרכז בדבר אחד. בעצם השאלה אתה רוצה לשאול. אל תתרכז את המוזלר, אני סתם פה, אני... נכון. תראה, אני חושב... מה היה לא לעשות? אמרתי שזה כמו השפנועה... אני חושב... שלא אמורה בכלל להיות מלכת... עובד. שלא אמורה... לאלוהים זה עובד, הוא כבר הרבה שנים משקר את עצמו שיש נפרדות ויש. עובד, תאמין לי, כל העולם בנה לעשות את הגסטי הזאת. לא יש לו פתרון, כל זה שבא... תאמין, אלוהים מגלה... זה גם כרצון, זה מה שהוא רוצה. חלקים מסוימים, כן, חלקים מסוימים. מה, אתה אמרת, לי זה לא עבד, אמרת, זה לא עובד. לי זה לא עובד, זה לא עובד. זאת אומרת, להסביר אותם. אני חושב שאת אמורה, אם את רוצה, בכלל לצאת מהקונפליקט לגמרי. תגיד, אני רוצה להגיע למצב, שלא יהיה לי מלחמה אם אני רוצה לעבוד או לא רוצה לעבוד. אבל את קמצנית. בחשבון מי? על חשבונך. במה את קמצנית? ברצונות שלך. תראה, מה, לא נעים לי לבקש שלא יהיה בכלל מלחמה. אני מבינה שאני אסבול משני הצדדים, השאלה רק מי, איפה אני אסבול יותר. אמרתי, למה את רוצה? ועוד אפילו דחפתי לה את התשובה. אמרתי, תגיד, אני רוצה שבכלל לא תהיה מלחמה. אני רוצה להיות מרוצה תמיד. לא, אני אבקש כזה דבר, לא נעים, בסוף, בוא נחסוך. בוא נעים בצמצום. בוא נגיד שאני רוצה שנצליח על לעבוד. רוצה שאני אספול? זה בעיה אחרת. ואני מעלה מגדילה את הראש, אומרת, לא, אני רוצה להגיע למצב שבכלל לא תהיה מלחמה. עכשיו, הכי טוב שלא תהיה מלחמה. אוקיי, איך עושים את זה? לא עושים את זה. עכשיו. לא, לא. לא צריך. משמע, אי אפשר, זה סתם תיאוריה בדיונית, אי אפשר, בסופו של דבר פה זה וזה, אי אפשר. עכשיו. אפשר. אתה אומר שאפשר. אני חוזר, אני אומר, אמרתי, אני חוזר בי. בוא תסביר את זה. אני חוזר בי, טעיתי. בוא תסביר את זה. טעיתי. בוא תסביר את זה. כשהיא אומרת, אתה אומר, זה מראה שהיא משקרת. מה אתה אומר? מה את חושבת? אם אני אומר שאפשר, אז אני לא שאפשר, סגרנו את הדיון. אבל אמרת את זה? אני חושבת שאפשר, או אני חושבת שאי אפשר. לא, אבל אמרת שאפשר, תסביר לי. איזה רצינות זאת? ככה אני מביאה את עצמי, ברצינות הזאת. אני רצינית ועדיין ככה מתייחסת וככה מדבר. אז את גם מקבלת שורות בעצם. אז עכשיו אנחנו... אנחנו עושים תום ציפיות. עכשיו, נכון, נכון. אני אומר משהו, אבל אמרת שאפשר. מה זה אמרת שאפשר? מה את חושבת? אבל אפשר. אבל אי אפשר. אבל אולי אפשר. אבל אמרת שאפשר. מה זה אמרת שאפשר? מי זה אומר מה אמרת בכלל? מה את חושבת? תביא, אם הפסקה אמרה לי, אני הולכת אחרי השיטה שלך המון זמן, למה אני לא מצליחה להגיע? אמרתי לה, כי את הולכת אחרי השיטה שלי. מה את הולכת אחרי השיטה שלי? מה השיטה שלך? מה את חושבת? כל הזמן להסיר אחריות. מה הוא אמר? לא מחויבות. מי נדפק מזה? כן, אבל זה לא שהיא באמת מסירה כל אחריות, כי אם הייתה מסירה כל אחריות, אז מה אכפת לי מה קורה לי? לא, אני אחראית למה שקורה לי, אני לא רוצה לסבול. אם את לא אחראית בכלל. עכשיו בוא נתקדם. אתה יכול להסביר? מה את רוצה שאני אסביר? איך לא תהיה מלחמה? שתהיה, מה אכפת לך? אני רוצה להבין, איך לא תהיה? אני רוצה שלא תהיה. למה? כי זה יותר אמיתי. מכל השקרים שבעולם, הצעק לשקר שזה יהודי יותר אמיתי, לא יכול לשקר שום שקר אחר, רק כדי לדחוף את האמיתיות. את לא רוצה מלחמה. אני חושב שזה יותר אמיתי שיש מלחמה. איך? למה להילחם בזה שאת לא רוצה מלחמה? את לא רוצה מלחמה, וזה בסדר, זה מושלם. למה להילחם בזה שאת לא רוצה את זה? אם את לא רוצה מלחמה, אל תילחמי בזה שיש מלחמה. יש מלחמה, ואת אומרת, לא, אני לא רוצה מלחמה, אבל את נלחמת בזה שאת לא רוצה את המלחמה. את לא רוצה מלחמה, וזה משלם שאת לא רוצה את המלחמה. אבל היא לא באמת לא רוצה, היא הופכת את המחשבות שלה כל פעם, אני רוצה, אני לא רוצה, אני כן רוצה, אני מתהפכת. זה שיש לך, זה משלם. את מרגישה שאת סובלת? להכיל את זה. מה את מרגישה ביום יום שיש לך את הקונפליקטים האלה? את מרגישה הנאה או סבל או גם וגם? מה את מרגישה? גם וגם. עכשיו, מה את מרגישה? נגיד, תחלקי לנו באחוזים. כמה סובלת, כמה נהנית. 50-50. 50-50? קונפליקט? אוקיי.
שיש לך קונפליקטים לעבוד, לא לעבוד, אז בעצם זה שיש בתוכך את הברדק, 50% נהנית, אומרת איזה כיף שיש מלחמה. למה כל כך כיף לך המלחמה? למה? למה כיף לך? למה את נהנית מזה שיש בתוכך מלחמה? הקונפליקט. כי בזכות זה נקרא המיטה. בזכות המלחמה? לא בזכות המלחמה. בזכות זה שיש לך רצון לקום עד כמה, לא בזכות זה שיש מלחמה. שאת לא מסוגלת לקבל, כשיש בתוכך מחשבות מתנגדות, זה עושה לך טוב? מה זה עושה טוב? גורם לי תנועה. לא מתנגדות. זה שאת רוצה ללכת לעבוד, זה מה שגורם לך ללכת לעבוד. לא המלחמה עם הלא לעבוד. עם המלחמה הזאת, כן לעבוד, לא לעבוד, גורם לי תנועה. וזה טוב לך? 50%? רוצה מה? לא, אבל 50% זה טוב לך. שאלת עצמך אם את צדיקה פעם? אמרת לעצמך, אם אני צדיקה, למה אני מתפקד? שאלת עצמך את השאלה הזאת פעם? שאלת, אמרה בתורך המחשבה הזאת? אולי חטאתי, אולי איזה פשעים עשיתי? שאלת את השאלה הזאת? שאלת פעם את השאלה הזאת? אם לא הגיע הזמן שתשאלי אותה. אולי לא ידפק אותי, כי עשיתי איזה פשעים. אז אני אגלה לך אז, אם את צדיקה או לא צדיקה. אוקיי, אז איזה פשע עשיתי? אני אמרתי שעשית פשע? אמרתי לך, אני אגלה לך אם עשיתי פושעת או לא. אוקיי. מישהו אומר לך את זה, אני אסביר לך, שתדעי לך, את נהנית 50%, סובלת 50%, 50% פושעת, 50% לא פושעת. ואת סובלת רק בגלל הפשעים שלך. ומה הפשע יקרה? אמרתי. שאני אקיים? יש פתרון. הפשע שאת חושבת שאת פושעת. הפשע זה שאת חושבת שאת פושעת. כי את חושבת שאם תלכי לעבוד, את תבגדי ברצון שלך לא להיות במחויבות. את חושבת שאם תמשיכי לא לעבוד, את תבגדי ברצון שלך שאומר שאת צריכה לדאוג לעצמך. נכון? את אומרת, אם אני אלך לעבוד, אז אני בוגדת ברצון שלי לנוע. אם אני לא אלך לעבוד, אז אני בוגדת ברצון שלי לדאוג לעצמי. בקיצור, את חושבת שאת פושעת, ולכן את סובלת. את לא מבינה שגם אם אני אלך לעבוד, אני בכל מקרה לא דואגת לעצמי. וגם אני עדיין נאמנה לחופש שלי, וגם אם אני לא הולכת לעבוד, אני גם דואגת לעצמי וגם לא נאמנה לחופש שלי. אם היית מגיעה לשווה, לא הייתה לך דילמה. טוב, בוא נסביר את זה יותר טוב. מי רוצה להסביר? אני רוצה להסביר. מה אתה רוצה? יש לך שאלה? למה? יש לך שאלה? מה השאלה? למה זה יותר כיף לראות סרט? סרט ולא ללכת לעבודה. למה זה מצטער לנו ככה? למה אתה לא בא לנו הפוך? יש מלא אנשים שאתה אומר לו, בוא תראה איתי סרט, אני רוצה לעזוב, אני רוצה ללכת לעבוד. כמה אנשים כאלה? כמה אתה רואה סרט? כמה אתה הולך לעבודה? רגע, לא יש, יש. אין או אתה לא מכיר? אני מכיר. אתם מתווכחים איתו על עובדות, יש או אין, אני מתווכח איתו על המהות. אל תגיד אין, תגיד אני לא מכיר. אוקיי, אין הרבה כאלה, בוא נקרא לזה ככה. תגיד, לא, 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 לא. שמונה שעות שלך יהיה... תגיד אני לא מכיר הרבה כאלה. אני לא מכיר. יפה, אתה לא מכיר ויש הרבה כאלה. כמה אנשים אתה, כמה אנשים יש בעולם? 7 מיליארד. כמה אתה מכיר? אני? כמה אתה מכיר? מיליון. אלף. את כל תושבי המדינה. 6 מיליון. יותר חכה, 6 מיליון. כל האנשים שאתה מכיר, מתוכם הרוב, מעדיפים סרט ולא לעבוד. אבל כל השאר מעדיפים לעבוד ולא סרט. אז למה אני בכל אופן מעדיף ללכת לשחק כדורגל, לא יודע מה לעשות? יש לך פגם. אה? יש לך פגם במנגנון. למה לא? מה אכפת לך? מה אכפת לך? אבל למה יותר כיף לי שם? למה יותר כיף לי לעשות דברים אחרים? זאת שאלה אחרת, אבל שני לא יודעים, נכון? זאת שאלה אחרת. כן, זה מה שאני שואל, למה זה יותר כיף? בוא נחזור, זה קשור למה שהיא שאלה. חזרנו פעם לסיפור העבודה והמנוחה. למה יש קונפליקט? זה תמיד אותו דבר. למה יש קונפליקט? כי את חושבת שזה שונה מזה. ולמה את חושבת שזה שונה מזה? כי בראש את לא בודקת עד הסוף. האם באמת זה שונה זה מזה? למה רע לי בעבודה? והאם באמת זה יותר טוב לי בבית? ולמה טוב לי בבית? האם זה יותר רע לי בעבודה? פשוט נדמה לך שכשבבית את לא עובדת, ובעבודה את כן עובדת.
זה מחלה, זה שיגעון. מה את מבינה? אני לא מצליחה... אני לא מצליחה להיות בעבודה. יש לך אמונה חזקה. אמונה שאומרת שלעבוד זה עבודה, ולנוח זה לא עבודה. יש לי הגדרה, עבודה, ובעצם אני עובדת כאילו בתנועה, במחויבות, ומנוחה זה מקום שאני לא בתנועה, לא במחויבות, זאת אומרת, יש לי הגדרה. את רוצה שאני אגרום לך שיהיה לך קל לעבוד? את רוצה שאני אגרום לך שיהיה לך קל לעבוד? תביני שאת תמיד עובדת. את יודעת את מי את עובדת? הרצות. תגיד אתה. מה? את מי תמיד עובדת? עצמי. את הרצון שלך. יש לך 24 שעות, יש לך בוס קשוח, 24 שעות, קוראים לו רצון. או שהוא קשוח, הוא לא קשוח, הוא אומלל, הוא מסכן, אבל הוא שם. אין חופשות, אין חופשות, אין אין מחלה, אין פיצויים, אין מה לעשות, אין שחורים, אין שחור רוקדה. יש איתו גם בעיה. אם יש לך התנהגות טובה, זה לא משהו. אבל הרצון שלי כבר מיוחד שאני עובדת אצלו. כשהיא עובדת אצלו, הוא מרגיש לי אחרת מבחינת הסיפור עליו הוא אחר. תקשיבי, את לא קולטת. מה קורה איתך? אם היית מבינה. גם פעם שאלת אותי, זה משפט, שאת רב עם מישהו אומרת משפט, אז אמרנו, בכל מקרה את רב כל הזמן, נכון? זה אותו דבר. אין השנה שאת לא מרוכזת. כי נתתי לך את התשובה פעם. עכשיו אני מסביר עוד פעם. בסופו של דבר, את 24 שעות עובדת. כשתישנה, את עובדת בפעולות שאת עושה. את 24 שעות עובדת. גם כשתישנה, את עובדת בלמלא את זה שאת רוצה לנוח. יש לך רצון לנוח, ואת מתאמצת לנוח. את מוכנה שלא יהיה לך כסף, העיקר שאני אנוח. זאת אומרת שאת מתאמצת לנוח. כאילו יש לך עבודה קשה, אמרו לך את תנוחי, וגם לא יהיה לך מה לאכול את תנוחי. אז את עובדת קשה מאוד. את מתאמצת מאוד כדי לנוח. את עובדת קשה כדי לא לעבוד. אז בכל מקרה את עובדת, אבל לא משנה לך אם פה או פה. השוני הוא בצורה. אוקיי, צורה אחרת, אוקיי, זה כמו ש... אם תביני את זה, אז לא יהיה אכפת לך אם את עובדת או לא. שינוי, זה חוק שעובדה. אבל עדיין שאתם הולכים לעבודה, לא הולכים לנוח. אומרים? מי אומר? אתה אומר? כן. למה אתה אומר? מי מדברים? אדם אומר, אדם אומר. אתה מדבר בשם עצמך, מה זה אומרים? אבל עדיין אומרים, מה אתה אומר? כן, זה... אין כוונה. הכוונה היא שתחף מפשע, אבל תלך לכלא. אבל מה זאת אומרת לכלא? הכוונה היא שמציא אותך לחופשי. מה אכפת לך? לך לכלא. מה זאת אומרת? אבל זה הכוונה. לא, זה היה הכוונה. אבל אתה פושע. אבל למה? אבל זאת הכוונה. מה זה משנה? הכוונה שלי היא שתחף מפשע, אבל פסק איתי מה לכתוב שאתה השם. צודק. גם שהוא אומר אני צודק. מה שאתה אומר, אתה צודק, אתה לא באמת מתכוון לזה, כי אתה תכף תחזור על הטעות הזאת עוד פעם בצורה אחרת, נכון? נכון. זאת אומרת, אתה יודע, גם אם אתה אומר שאני צודק, אתה לא מתכוון לזה. גם בזה אתה צודק, אבל בכל מקרה. עכשיו, רגע, עכשיו לקחו דוגמה. עכשיו, אני עובד מאוד קשה איתו. זה יותר גבוה, אבל לטחון מים. כי מים שאתה תוכל... אומרים, לטחון מים זה כאילו עבודה בלי מאמץ. לא, אני יכול לראות, זה ממש מסכן, אתה ממש מורה לחמים. נכון? עכשיו אני אסביר. כשאתה טוחן מים, זה בלי מאמץ. נכון שזה לא נותן לך שום דבר, נכון שאתה כאילו טוחן מים. ובצד שני, אתה גם לא מתאמץ כל כך לטחון מים, כי זה לא נורא. ואצלך, עכשיו הוא ממש, הוא גם כשהוא טוחן מים הוא מתאמץ. תראו לעצמכם. מסכים לי שנוסע על הלוחמיים על פריים. קשה. זה היה כי אמרת... רגע, עכשיו איתך, אני רוצה להסביר, ואתה תרגיש, תראי איך מה שאני מסביר עליו, זה אומר לתשובה שלך. עכשיו, איתך, זה יותר גבוה מלטחון מים. למה? כי קודם כל אני מתאמץ. אני אפילו מדבר, אפילו צריך לשתות מים, כי אני מתאמץ לדבר איתך. וזה גם לא עוזר. זאת אומרת, אתה אומר, אתה צודק, ואני יודע שגם זה אין לו משמעות. אבל אתה צודק, הוא לא מתכוון, עוד שנייה, תגיד עוד פעם, עשה לטעות. אבל הוא מתכנך? איפה הוא מתקדם? ואיפה שהוא יכול? מתקדם, אז ביום הראשון שהוא בא לפה עם אותם שאלות.
אותו דבר, רק במילים אחרות, אותו שאלה. אז יכול להיות יש שאלה? כך אותו לדוגמה. מה היום הראשון שהוא בא לפה עד היום? אותו שאלה. כולם בסופו של דבר אותו שאלה. עוד שאלה ברוך האלה. נכון. אז למה בכל זאת אני מתאמץ להסביר לו? זאת בעצם השאלה הקשה. כי אתה מסתכל עם טוב. קורא לך הכל. אני אסביר לך למה. כי אני יודע שאם אני לא אתאמץ בזה, אני אתאמץ משהו אחר. זה לא משנה. לך עוד מקרה אתה מתאמץ. אם לא הייתי מדבר איתך, מה הייתי עושה? הייתי מתאמץ לחפש מה מעניין אותי בטלוויזיה. הייתי מתאמץ לחפש משהו. הייתי מתאמץ להירדם. הייתי מתאמץ להתעורר. הייתי מתאמץ למשהו. בכל מקרה אתה מתאמץ, אז אני מתאמץ איתך. יש תחושה או לך יש תחושה? יש תחושה. אז למה יש תחושה? אז תגידי לי יש תחושה, אל תגידי לי תחלות עליה. לא, שים לב, מה אתה מדבר? יש תחושה. יש תחושה, תגידי, עדיין לי יש תחושה. איזה כחות השערה, זה דיוק פשוט, זה דברים פשוטים, למה את אומרת תחושה? תגידי, אבל יהיה המורים שלנו אשמים, לא אנחנו. הנה, המורים שלנו אשמים. יש לי מורה שאני מאשים אותו. אני גם לא יכול לסבול בעבודה. אני אמרתי, בפרק הראשון, שכל מה שאני אומר זה שקר, לכן אי אפשר להשאיר אותי. רגע, עדיין יש תחושה שבמקומות מסוימים הבוס הקשוח הזה הוא יותר קשוח. במקומות מסוימים פחות קשוח, על השאלה הצעות. עדיין יש תחושה כזאת. את לא מבינה, את לא מבינה, שאם מישהו עכשיו... לא, בכל אופן הוא שם, בכל אופן. חברים. אבל הוא יכול להיות כזה קשוח במקומות מסוימים. אם נגיד מישהו מרביץ לך, אם מקל, נגיד מרביץ לך עם נייר, זה כואב? תלוי כמה חזק, תלוי איזה נייר. בוא נגיד שהוא לוקח מקל מרביץ. זאת אומרת, זה מקל קשוח, נכון? אז מה יותר כואב? המקל או הנייר? אתה מקל, נכון? זה ממש קשוח, אבל זה לא ממש קשוח. אבל הסיבה שכשמרביצים לך עם מקל זה ממש כואב לך, זה לא כי המקל כואב, זה כי הרצון שלך קשוח. יש לך רצון משוגע בראש, שאומר לך, מניעה תסבלי קצת, והמקל תסבלי הרבה. הרצון שלך הוא הקשוח, לא המקל הקשוח. אם מחייבים לך, וזה ממש כואב לך, זה לא בגלל האש. יש לך רצון משוגע, קשוח, שהוא אומר, אם הראש שלך יצעק עלייך, אני מצווה אותך לכעוס. את כועסת. זה הרצון שלך דופק אותך. לא, אני לא, אבל אני עדיין מעדיפה שהוא יתרל בי נייר ולא יתמקד. זאת הסיבה שאת נשארת עבד. כי את עדיין מעדיפה שהוא יתעלל בך ככה ולא ככה. זה בדיוק מה שאמרתי לה. תעדיפי לצאת לחופשי. אבל איך לצאת מזה? על ידי שלא תגידי, אני מעדיפה שהוא יתעלל בי פה ולא יתעלל בי שם. תגידי מעדיפה שלא יתעלל בי בכלל. אבל... תעצרי, סטופ. מה הסברתי לה? היא אומרת, לעבוד או לא לעבוד. אמרתי לה, תגידי, אני רוצה שלא יהיה לי קונפליקט בכלל. את אומרת, אני מעדיפה שיתעלל בי פה ולא יתעלל בי שם. לא, אני מעדיפה שלא יהיה בי בכלל. את מעדיפה את זה? כן. את מעדיפה עוד משהו במקביל או רק את זה? רק את זה. אבל לפני שנייה אמרת משהו אחר. אבל יש תחושה שכאילו... עוד פעם סיפורים. את לפני רגע, עובדתית, את לפני שנייה אמרת, אני מעדיפה שיתעלל בי מיהו ולא עם הכל. אמרת את זה? יש לי תחושה. את אמרת את זה? אמרתי. יפה, מסקנה. אם כל כולך היית חובה, לא מעניין אותי, מבחינתי הוא מתעלל בי עם נייר, שכבר יתעלל בי עם הקל. לא אכפת לי. דיברנו על חוקיות, לא? חוקיות מסוימת. החוקיות זה מה את רוצה. מה את רוצה? את רוצה לעבור מחלקה בכלא, או שאת רוצה לצאת מהכלא? מה את רוצה? אני רוצה לצאת מהכלא, אבל זה נראה כאילו... אז אל תבקשי הטבה לעבור כלא, כי אומרים זאת מספיק לטוב. זה כמו נגיד אחד עם הדירות. אם אתה אומר אני רוצה הטבה, קח הטבה. אתה אומר, לא רוצה הטבה, אני רוצה דירה בחינם. ככה אני רוצה. לא רוצה שום הטבה. כי אם את אומר אני רוצה לטובה, הנה, ככה טובה, דווקא אותך. לא, אני רוצה שאני קודם, דיברנו על... גברת, מה את רוצה? את רוצה הטובה? או שאת רוצה, את רוצה הקלה בתנאי המאסר, או שאת רוצה לצאת החופשי? מה את רוצה? אז אל תעיזי לבקש הטובות. אם הראש שלך... זה לא רצות. אם הראש שלך מתעסק... אני מדברת מהמקום שאני כאילו נמצאת בתוך מנגנון מסוים... עוד פעם, את לא מקשיבה, יש מציאות. יש אלוהים. אני רוצה לצאת. יש אלוהים. יש, הנה, זה. נניח. הוא אומר, תבקשי, מה את רוצה, תקבלי. אבל תבקשי.
יאללה, תראה, אני אשמח מאוד שתסדר לי, שיהיה לי נחמד תמיד, אבל אם זה לא מסתדר לך, אז תסדר לי איזה דירה, איזה משהו. אז אומרת, טוב, היא לא באמת רוצה, שתקבלת, וגם זה לא ניתן למה שהיא רוצה עד הסוף. כי כשאתה רוצה להיות מאושר, אתה בעצם אומר לאלוהים, תקשיב, מה אני מסדר לי את הדירה?